עוד דבר שאני רוצה להגיד לפני שאני מתחילה, אני פיזיותרפיסטית התפתחותית ישראלית. נולדתי בישראל, אני ישראלית, השפת אם שלי היא עברית. בתקופה כזאת קשה שחלק מפקפקים בקיומה של ישראל, ועדיין קוראים לזה במילים אחרות. אני ישראלית, אני לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, אבל ישראליות זה בדיוק מה שכאן קורה עכשיו, זה שאנחנו רוצים שיהיה יותר טוב, וזה מה יש ועם זה ננצח. וזה אומר שלמרות שזה לא קורס וזה רק משהו שאני מצלמת קצר ולא רציני כמו שהייתי רוצה, זה הצורה להתקדם, לאלתר ולהשתמש במה שיש כדי להגיע להכי טוב. אז למי שרוצה להשתמש בסרטון הזה בשמחה, ואני מקווה אז להבין שעוד פעם בתור פיזיותרפיסטית ישראלית שעובדת 27 שנה כפיזיותרפיסטית, זאת התרומה שלי, ובגלל זה אני קודם כל עושה את זה בשפת אם שלי בעברית ולא בשפות אחרות. אז בואו נתחיל.